תמורת דף י"ז, מתחילים בעזרת השם, דף ט"ז עמוד ב' במשנה למטה. החברות המפורסמות מנסות למתג את עצמם, שהן חברות טובות, והם תמיד מזהירים, תיזהרו מחיקויים. אלה שמנסים לחכות אותנו, לעשות כמונו, זה אף פעם לא יהיה כמו המקורי. החיקוי אף פעם לא יהיה כמו המקור. זה נראה שבקורבנות זה גם ככה. אדם שהלך והקדיש בימת חולין, הפך אותה לקורבן, החומרה שלה תהיה יותר בשלושה דברים מאשר האדם שלקח בהמת חולין ואמר, טוב, הקורבן, במקום שהוא יהיה בבהמת קורבן, הוא יעבור לאיזה בהמת חולין, ואז הופך את הבהמת חולין לתמורה. אומרת המשנה, חומר בקודשים מבתמורה, ישנם שלושה דברים שקורבנות יותר חמורים מהתמורה שעושים מהם. וחומר בתמורה מבקודשים. לעומת זאת, יש גם כן חומרה אחת או שניים שיש בתמורה דווקא יותר מקודשים. מאוד מעניין. חומר בקודשים בתמורה, אז החומר הראשון הוא שהקודשים עושים תמורה. אתה יכול לקחת בהמת קורבן ולקחת בהמת חולין ולהגיד שהבהמת חולין תקבל את הקדושה של הבהמת קורבן, ואז באמת שניהם יהיו קדושים, גם הקורבן וגם הבהמת תמורה. אבל אין התמורה, ואין תמורה עושה תמורה. כשכבר עשית תמורה בבהמת חולין, היא עצמה לא יכולה לעשות תמורה בבהמת חולין אחרת. דבר שני, הציבור והשותפים מקדישים. יכולים ללכת כמה אנשים, להקדיש ביחד קורבן. ציבור שלם יכול להיות קורבן ציבור, אבל ברגע שיש לנו פה קורבן שותפים או קורבן ציבור, הציבור והשותפים לא ממירים, אבל לא ממירים. הם לא יכולים לעשות עכשיו תמורה מהקורבן ציבור הזה. דבר שלישי, מקדישין עוברים ואיברים. אפשר ללכת ולהקדיש עובר במאי אמו, של בהמה טהורה. אפשר גם להקדיש איבר אחד. לקורבן. אבל לא ממירין. אתה לא יכול לעשות תמורה באיבר אחד או בעובר. עכשיו מביאה המשנה את החומר שיש בתמורה מבקודשים. מה החומרה שיש בכל זאת בתמורה יותר מבקודשים? שהקדושה של התמורה חלה על בעלת מום קבוע. אפשר לעשות תמורה אפילו אם הבהמת חולין יש בה מום קבוע. בכל זאת תתפס בה הקדושה. ואם אחר כך יבואו לפדות את התמורה הזאת, יהיה אפשר לאכול את הבהמה תמורה. ברגע שאתה פודה אותו בכסף, זאת אומרת, את הקדושה אתה מעביר על כסף. אבל, ואין יוצא לחולין לגזז ולייבד. ברגע שיש לך פה תמורה, אפילו שהיא הייתה בעלת מום בשעה שהחלו עליה את הקדושה של התמורה, אם פדו אותה, באמת אפשר לאכול, אבל היא לא יוצאת לחולין, שאפשר לגזוז לה את הצמר אחרי שפדו אותה, שיהיה אפשר לעשות בעבודות, לחרוש עם הבהמה הזאת, זה אי אפשר. אבל לעומת זאת, בקודשים זה לא ככה, קודשים בעניין הזה יותר קל. אדם שלוקח בהמה בעלת מום ומקדיש אותה, יש לו את האפשרות לפדות את הבהמה, ואחרי שהוא פדה את הבהמה הזאת, יהיה לו מותר כן לגזוז לו את הצמר או לעבוד בו. רבי יוסי ברבי יהודה אומר שיש חומר נוסף בתמורה יותר מאשר בקודשים. עשה שוגג כמזיד בתמורה, ולא עשה שוגג כמזיד במוקדשים. שבתמורה גם שוגג זה כמו מזיד, אבל בקודשים לא. הגמרא תביא לזה כמה דוגמאות. רבי אלעזר אומר, אני אביא לך דבר שקודשים ותמורה, כמה דברים שבהם הם שווים. הכליים. אדם לוקח בהמת כליים, אפילו של סבק ועז, ומקדיש או ממיר, והטריפה, שיש בה איזשהו מום, שהיא לא יכולה לחיות למשך זמן ארוך עם המום הזה. והיוצא דופן, בהמה שלא נולדה דרך הפתח של הרחם, אלא דרך חתך שעשו ברחם ודרך שם יצא. וטומטום, אחד שהבהמה טהורה שהמקום לדעת, אם היא זכר או נקבה אטום, אז אי אפשר לדעת עליה אם היא זכר או נקבה. ואנדרוגינוס, בהמה שיש בה גם סימני זכר וגם סימני נקבה. לא קדושין, אי אפשר להקדיש אותם, לא בתור קודשים, קורבנות מקוריים, ולא בתור תמורה. ולא מקדישין, הם לא יכולים גם להקדיש אחרים. אם נאמר יש קורבן שהוא אחד מהרשימה הזאת, אחד מהחמישה דברים האלה, הוא לא יכול להקדיש אחרים בקדושה של תמורה. אי אפשר לעשות ממנו תמורה. אומרת הגמרא, למדנו שרבי יוסי ברבי יהודה אומר שבתמורה אפשר גם בשוגג ובקודשים לא. שואלת הגמרא, מה איתם עד רבי יוסי ברבי יהודה? אמר קרא,
יהיה קודש. לגבי תמורה, כתוב את המילה יהיה. היא מיותרת. היא באה ללמד אותנו לרבות גם שוגג כמו מזיד. שואלת הגמרא, איך היא דמי שוגג כמזיד? מה זה נקרא שוגג שאדם עשה תמורה בשוגג? אמר חזקיה, כסבור שהוא מותר להמיר. הוא חשב שאין שום בעיה להמיר. יכול להיות שאפילו חשב שהוא עושה פה טובה באיזשהו מקום. יכול להיות שהוא לקח פה בהמה פשוטה. אחר כך הוא חשב לעצמו, זה מה שאני מביא קורבן. הלך ולקח בהמה יותר משובחת ואמר, לא, אני לא אקדיש את הבהמה הפשוטה, שהבהמה המשובחת תהיה במקום, שתהיה תמורת הבהמה הכחושה הזאת שהקדשתי את הקורבן. הוא לא חשב בכלל שזה אסור. בטח לא שהוא אמור לקבל על זה מלכות, על זה שהוא עבר על מצוות לא תעשה שבתורה. גבי תמורה, לקי, הוא יקבל מלכות על זה שהוא לקח פה בהמה ועשה תמורה. למה? כי הפסוק אומר, יהיה, שגם בשוגג חל העניין של תמורה. אבל גבי קודשים לא לקי, כי הרי אף אחד לא התרה בו, לא היו עדים שראו את המעשה הזה, ולכן בשוגג הוא לא מקבל מלכות, כמו כל הדינים שבתורה שאדם בשוגג לא מקבל עליהם מלכות. כי תמורה זה שונה, כי הפסוק באופן מיוחד אומר, יהיה, כדי לחייב אותו מלכות. לישנה אחרינה, שלשון דומה ושונה טיפה, גבי תמורה קדיש, אדם שעושה תמורה בשוגג, אז בדיעבד יהיה קדוש הבהמה תמורה שהוא עשה. למה? כי הפסוק אומר יהיה, גבי קודשים לא קדיש. למה? ברגע שבאדם לא התכוון להקדיש, אז באמת זה לא יחול הקדושה. הקדש טעות, אינו הקדש. אומרת הגמרא, מקרה נוסף של שוגג, ריש לקיש ורבי יוחנן אמרי, כסבור לומר תמורת עולה. התכוון להגיד שהבהמת חולין תהיה תמורה של קורבן עולה. ואמר תמורת שלמים. אז גבי תמורת שלמים, קדיש, גם שהוא בטעות אמר במקום עולה, הוא אמר שלמים, אז התקדש הבהמת חולין בקדושת תמורה. גבי קודשים, הוא חושב להקדיש בהמה לקורבן עולה, ובטעות הוא אמר הרי זו שלמים, לא קדיש, הקדש טעות, אינו הקדש. לישנה אחרינה, ריש לקיש ורבי יוחנן אומרים איזה מקרה יש של שוגג, כסבור לומר שחור. הוא התכוון להגיד שור שחור שיצא מביתי תחילה יהיה תמורה תחת הקורבן הזה. ובסוף יצא מהפה שלו ואמר שור לבן שיצא מביתי תחילה יהיה תמורה. אז גבי תמורה הוא יהיה קדוש, אותו שור לבן אפילו. ולכן לקי. לכן לקי. הוא יקבל מלכות. אבל גבי קודשים, גבי קודשים, במקרה כזה, לא לקי, כי הקדש טעות, אין שמו הקדש. רבי יוחנן אמר, מקרה נוסף של שוגג, שיש בתמורה ואין את זה בקודשים, באומר תצא זו ותיכנס זו. הוא אומר, הבהמת קודשים תצא מקדושתה, במקומה יהיה הבהמת חולין, תהיה קדושה במקומה. עכשיו זה לא קורה, כי כשאדם באמת עושה תמורה, גם הבהמת חולין קדושה וגם הבהמה המקורית קדושה. אז מהאדם היה לו פה טעות, הוא חשב שהבהמת קורבן תצא מקדושתה, בכל זאת חל התמורה. גבי קודשים שנולד בהם מום. אדם שהיה לו קורבן ונהיה מום בקורבן. והוא חשב נאכלים בלא פדיון, הוא חשב שלא צריך לבדות את הקורבן בשביל שיהיה אפשר לאכול את הבשר שלו. לא לקי. שוגג הוא לא מקבל מלכות משום שהוא נהנה מן ההקדש, משום מעילה. אבל גבי תמורה, אפילו שהוא התכוון שהקורבן יצא לחולין, בכל זאת, לקי. ואז שהפסוק אומר שבתמורה מקבלים מלכות, למרות שבאדם הזה היה שוגג, הוא לא חשב שהתוצאה תהיה ששני הבהמות יהיו קדושות. אז בעצם הוא עשה משהו אחד, הוא התכוון שיקרה משהו אחר, בכל זאת הוא יקבל מלכות. רב ששת אמר באיזה מקרה יש דין של שוגג בתמורה ולא בקודשים, ואומר אכנס לבית זה ואקדיש. הוא אומר שמתכוון להקדיש בהמה בעלת מום לקורבן. או שהוא אומר אכנס לבית זה ואמיר מדעתי. אני הולך לעשות תמורה מרצון, מדעה צלולה. ונכנס ואמיר או והקדיש, בסוף שלא מדעתו. הוא לא שם לב מה הוא אומר בכלל. הוא התכוון כן לשים לב מה הוא הולך להגיד. בסוף הוא לא שם לב מה הוא אמר.
גבי תמורה, לקי. קבל מלכות, כי התורה אומרת יהיה. גבי קודשים, זה לא יהיה קדוש, כי הוא לא שם לב מה הוא אומר. ולא, לקי, הוא גם לא יקבל מלכות על זה. זמן מהמשנה, רבי אלעזר אומר, הקיליים והטריפה והיוצא דופן וטומטום ואנדרוגינוס לא קדושים ולא מקדישים. כך למדנו במשנה. מה פירוש לא קדושים ולא מקדישים? אמר שמואל, לא קדושים אם המירו על התמורה קורבן, הם לא קדושים בתמורה הבהמת חולין הזאת. ולא מקדישים. הכוונה, אם יש לך פה בהמה מהרשימה, מהחמש ברשימה פה, אם זה לדוגמה כליים, טריפה, יצא דופן, טומטום, אנדרוגינוס, אם יש לך קורבן כזה, אז הוא לא מקדיש לעשות אחרת שתהיה תמורה. אומרת הגמרא על זה, על הנקודה האחרונה, לא מקדישים לעשות תמורה. תניא אמר רבי מאיר, ומאחר שאין קדושים, אתה לא יכול להקדיש את החמישה בהמות האלה לקורבן. מהיכן מקדישים? אז אתה אומר לא, אם יש לך בהמה כזאת שהיא בקדושה של קורבן, היא לא הופכת בהמה אחרת לתמורה. איך היא בכלל נהייתה קורבן? אתה הרי לא יכול להקדיש את הבהמות האלה. אלא, היא אתה מוצא, אלא במקדיש בהמה, ואחר כך נטרפה. הוא יקדיש בהמה שלא היה בטרפה. אחרי שהוא יקדיש אותה נהייתה טרפה, ועל זה אומרים שהיא לא יכולה לעשות עכשיו תמורה. במקדיש ולד, אדם יקדיש את העובר במאה אמו, ויצא דרך דופן, אבל כשהוא היה במאה אמו הוא כבר היה קורבן, רק עכשיו הוא יוצא דופן, אז אומרים שהוא לא יכול לעשות תמורה. הוא קדוש, אבל הוא לא עושה תמורה. אבל כלאיים וטומטום ואנדרוגינוס, אי אתה מוצא אלה שהוא יקדיש את האמא לפני שהיא התעברה, ואחר כך היא התעברה, זה נקרא בוולדי קודשים. ואליבא דרבי יהודה דאמר, הוולד עושה תמורה, כמה שמלן, לכן מחדש לנו המשנה שלו, אבל עד לא יעשה תמורה. אומרת הגמרא, אמר רב פאפה, שיטה מקובצת גורס כאן, אמר רבה. מה הייתה עמד הרבי אלעזר? למה סובר רבי אלעזר לגבי חמשת הבהמות ברשימה של המשנה, שאי אפשר לעשות אותם קורבן, ואחרי שהם כבר קורבן באיזושהי צורה, אי אפשר לעשות מהם תמורה? הוא לומד את זה כבהמת מאה. גמל, חמור, סוס. מה בהמת מאה? לא קריבה. אתה יכול להקריב סוס על המזבח? אתה לא יכול. ולא נחת לה קדושת הגוף, אתה גם לא יכול להקדיש אותו, לא יהיה בשום קדושה גם אם תגיד עליו את כל סוגי הקורבנות בעולם, הרי זה עולה, חטאת, פר יום הכיפורים, מה שתגיד עליו, הוא לא יתפוס שום קדושה של קורבן. אף הנחנמי לא קרבי. הרשימה של החמשת הבהמות הבעייתיות האלה גם כן לא קריבות על גבי המזבח. לא נחת עליו קדושת הגוף, אז אתה גם לא יכול להקדיש אותם. אמר לרב פאפה לרבה, והרי בעל מום דלא קריב, ונחת עלי קדושת הגוף, בכל זאת יכול להתאפס על בעל מום קדושה של קורבן. איך? אם אדם לוקח בהמה של קורבן, והוא עושה תמורה על הבהמת חולין בעלת מום, הוא אומר שהיא תהיה במקום הקורבן, אז הבהמת בעל מום הזה הופכת להיות תמורה בקדושת הגוף, והיא גם יכולה להפוך בהמה אחרת, היא יכולה גם להקדיש אחרים. זאת אומרת, אם יש פה בהמה שקדושה בקדושת קורבן, שהקדישו אותה כשהייתה שלמה, ונהיה בה אחרי זה מום. ועכשיו עשו ממנה תמורה בבהמת חולין. אז הבהמת חולין מתקדשת. אז רואים שבעל מום גם יכול לקבל קדושה, וגם יכול להקדיש אחרים. אז אם כן, אולי גם נאמר לגבי טריפה, כליים, יוצא דופן, טומטום, אנדרוגינוס, שגם הם יוכלו לקבל קדושת הגוף. אמר לי, בעל מום קרב במינו. שאר הבהמות כן קרבות, אז לכן באמת נתפס עליו קדושה, אבל לעומת זאת כליים, טריפה וכדומה, בהם אין קדושה בשאר הקורבנות. שואלת הגמרא, אי הכי, טריפה נמי כקרבה במינה. מה זאת אומרת? מה, ברשימה שהבאנו במשנה, כל הבהמות שמה אין במינם שקרב, הרי טריפה כן קרב במינה. בהמות אחרות, תוספות פה מסביר, אבל מן השאר לא פריך. שאר הרשימה במשנה הוא לא הקשה. למה? דטומטום ואנדרוגינוס בריאות משונות הן. זה בריאה משונה. ואה וכאילו לא קרב במינם. זה כאילו שלא קרב מהסוג שלהם, כי זה משהו משונה, זה לא כמו שאר הבהמות האחרות. וכך יוצא דופן, תאי באינשי
אנשים טועים בזה, תראה מה קרה, הוא יצא דרך החתך מהרחם, זה לא דבר נורמלי. והאבה כאילו לא קרב במינו, זה כאילו שזה לא בסוג של הבהמות האלה, אין שום דבר שיש בו שקרב. וכן כלאיים משונה הוא, מה זה, כבש ועז ביחד. והאבה כאילו לא קרב במינו. עכשיו, אבל יוצא דופן, גם רשי פירש, וכן פירש רשי, שאנשים תמהים בזה, על הבהמה הזאת. בכל אופן, אבל על כל פנים, טריפה, טריפה זה כן בהמה שקרב במינה, אז אם כן תאמר, שיחול עליה הקדושה, אמר, אלא אמר רבה כבהמת מאה, אני משווה את החמשת סוגי הבהמות שבמשנה, כמו בהמת מאה. מה בהמת מאה פסול הגוף, אפילו שאין פה איזה חיסרון מסוים. בהמה שלמה, בכל רמח איבריה, אם יש כמה איברים שיש לה, לא משנה, שלמה לגמרי, אז אנחנו בכל זאת רואים שזה פסול הגוף. הגוף בעצם פסול, זה לא משנה אם יש בו חיסרון או לא. אף כל פסול הגוף, אנחנו אומרים שלא חל בו קדושה. להפוקה, בעל מום, זה פסול חיסרון ננהו. בעל מום, בגלל שנחסר ממנו משהו, לכן אנחנו אומרים שהוא נחשב פסול. אז זה לא דומה. אמר לרבדה לרבה, מה תמיד בעל מום יש לו איזשהו חיסרון? והלא, שרוע, יש לו רגל אחת גדולה יותר, איבר אחד יותר גדול מהשני, וקלות, שהקצוות של הרגליים שלו, הפרסאות שלו, במקום שיהיו סדוקות, הן קלוטות, מחוברות. כתיב הפרשה שזה נחשב מום, ובכל זאת מקדישים ומתקדשים בתור תמורה, אז אתה רואה מפה שלמרות שאין בהם חיסרון בבעלי מומים האלה, בכל זאת יכול לתפס עליהם קדושה. אז מה שונה אם כן? מטריפה ושאר הדברים במשנה שלנו שלא נתפס בהם הקדושה הזאת. אומרת הגמרא, אלא אמר רבה כבהמה טמאה. מה בהמה טמאה דלקה במינה? אין בכלל בסוג של הבהמות טמאות דבר שהוא קורבן. אף כל החמישה דברים שלמדנו במשנה, חמישה מקרים, דלקה במינה, היא לא מתקדשת ולא מקדשת בתמורה. להפוקי בעל מום דאיקה במינה, יש קורבן תם שאפשר להקריב אותו. מה ימרה טריפה איקה במינה? מה תגיד, גם טריפה יש בהמות אחרות שהן לא טריפה, שהן כן קדשות, וטריפה היא מאותו סוג שלהם. אומרת הגמרא, בכל זאת טריפה לא דמיה לבעל מום, כי בטריפה יש דבר מסוים שיותר דומה לבהמת מאה מאשר מה שבעל מום דומה לבהמת מאה. למה? בהמת מאה אסורה באכילה וטריפה אסורה באכילה. אתה לא יכול לשחוט אותו גם לא בתור שחיטה של בהמה רגילה. אבל הפוקי בעל מום דמותר באכילה. אם יש בהמה עם מום, אבל זה לא הופך אותו לטריפה, אין בעיה לשחוט אותו ולאכול מהבשר. כל הבעיה שהשוחטים, לפני שהם שוחטים בהמה במשחטה, צריכים לבדוק טוב, הם לא צריכים לבדוק טוב האם האוזן של הבהמה פגומה, או האם הרגל יש לו איזה בעיה ברגל, לא. הם רק צריכים לבדוק שהוא לא טריפה, שאין בו איזשהו חיסרון מסוים שלא ייתן לו להאריך ימים לבהמה הזאת. אבל סתם בעל מום לא פוסל באכילה. לעומת זאת, המחנה המשותף בין טריפה לבין בהמה טמאה, ששניהם אסורים באכילה גם לישראל. לכן הם דומים גם בעניין הזה שלא חל קדושה על הרשימה של הדברים במשנה, וביניהם גם טריפה. הגמרא מביאה פה את דבריו של שמואל. אמר שמואל, המקדיש את הטריפה, לפי דעתו היא כן מתקדשת קדושת הגוף. תכף הוא יסתדר עם מה שלמדנו במשנה, שאמרנו שטריפה לא מתקדשת. ובשביל לפדות, צריכה מום קבוע לפדות עליו. עד כדי כך זה נתפס עליו קדושת הגוף, שאתה לא יכול אפילו לפדות אותו עכשיו עד שיהיה בו מום. ממש כמו קורבן, שאתה לא יכול לפדות את הקורבן עד שנהיה בקורבן הזה מום. המשנה לכאורה לא מסתדרת עם דבריו, אבל תכף אנחנו נתרץ איך שהוא מסתדר עם המשנה. בכל אופן, שמה מינה פודים את הקודשים לאכילן לכלבים? מה אתה אומר? אדם שמקדיש את הטריפה, אפשר לבדות אותו ברגע שיש בו מום. מה תפדה טריפה? מה תעשה עם הטריפה אחרי שתפדה אותה? אתה יכול לאכול מבשר של טריפה? אתה לא יכול, אז מה תעשה? נבלה וטריפה לכלב תשליכון אותו. מה, אתה תפדה קדושה מבהמה שנתפס עליה קדושה בשביל להשליך אותה, את הבשר לכלבים? הרי ההלכה אומרת שכן, בדף למד עמוד ב' המשנה מביאה, שלא פודים את לא פודים קודשים לאכילן לכלבים, אלא אימה עושה קדושה.
נתפס הקדושה בטריפה. למה? למות. למה? אתה לא יכול לבדות אותו, אז מה הוא יצטרך לצאת? למות. אתה לא יכול להקריב אותו קורבן, אתה לא יכול לבדות אותו. רבי הושעיה אמר, אדם שמקדיש טריפה, זה לא כמו שאמר מקודם שמואל, אני חולק עליו. אינה אלא כמקדיש עצים ואבנים בלבד. נתפס על זה השווי, הקדושה של השווי שלו. אבל ודאי שאפשר לפדות את זה, אפילו לכלבים כמובן. כי מלכתחילה לא נתפס על זה קדושה של קורבן. מביאה הגמרא תנן, כל הקודשים שנעשו טריפה, אין פודין אותן, לפי שהם פודין הקודשים לאכילן לכלבים. ככה כתוב במשנה. מדייק את הגמרא, תמה, למה לא פודים אותם? רק משום שנעשו טריפה. היו מעיקר הטריפה, פודין אותן. אז קשה על שמואל שאמר שאי אפשר לבדות את הטריפה עד שנהיה בו מום. אומרת הגמרא, דילמה, הייתן הסבר, קוליך דלא חזי לגופה, כל מקרה שהבהמה לא ראויה לקורבן, לא נחתה לקדושת הגוף. יש דעה שככה סוברת, אבל שמואל חולק על הדעה הזאת, והוא סובר כמו דעת הנקמה במשנה בדף י"ט עמוד ב', שם יש נושא שלם, אבל המסקנה היא שכן יכול לחול עליו קדושה. מביאה הגמרא תשמע מהמשנה שלנו. רבי אלעזר אומר, הכליים ויוצא דופן וטריפה וטומטום ואנדרוגינוס לא קדושים, לא נכנס עליהם קדושה ולא מקדישים, לא יכולים להקדיש בימות אחרות בתור תמורה. ואמר שמואל, הוא בעצמו, לא קדושים אפילו כשהם נעשו בתמורה של בימה אחרת. לא רק זה שאי אפשר להקדיש את הטריפה וכדומה, אלא גם אם היה בימת קורבן. ואמרו שהבהמה טריפה לדוגמה תהיה תמורת הקורבן, היא לא מתקדשת ולא מקדישים אפילו, ולא מקדישים, הם לא מקבלים קדושה לעשות אחרים תמורה, הרשימה של הבהמות האלה. ותניה, אמר רבי מאיר, וכי מאחר שאין קדושים, הרי הבהמה של הרשימה פה במשנה, כן, כליים, טריפה, יוצא דופן, טומטום ואנדרוגינוס, לא מתקדשים בכלל, אז איך תיקח בהמת חולין ותמיר את הקדושה שלהם בבהמת חולין, אם הם עצמם אף פעם לא היה להם קדושה? אז אם כן, מה החידוש של רבי אלעזר? אלא, אי אתה מוצא שכן יהיה בהם קדושה, וצריך את החידוש של רבי אלעזר להגיד שהם לא יכולים לעשות תמורה, אלא במקדיש בהמה, ואחר כך נהייתה טריפה. הייתה טריפה מעיקר. מה אני מדייק מפה? שאם בהתחלה בהמה הייתה טריפה, לא נחת לקדושת הגוף, אתה לא יכול להקדיש בהמה כזאת. אז קשה על שמואל שאמר שכן אפשר להקדיש בהמה שהיא טריפה. אמר לך שמואל, דיל מאח טענה נעמי, אותו רבי אלעזר במשנה, סבר, כמו הדעה שאומרת, כל היכה דלוחזיה לגופה, כל בהימה שלא ראויה לקורבן, הונחת לקדושת הגוף. אבל אני אומר, כמו דעת הנקמה, שסורים שכן יכול לחול על זה קדושת הגוף. הדרן הלך, הפרק השני, פרק יש בקורבנות. אנחנו מיד עוברים לפרק השלישי במסכת תמורה, פרק אילו קדשים, הפרק עוסק בנושא אחד, ולדות של קורבנות ותמורה של קורבנות, מה הדין להקריב אותם על גבי המזבח, האם אפשר לפדות אותם, זה מה שהנושא של הפרק הבא עלינו לטובה. אומרת המשנה, אילו קודשים שוולדותיהם ותמורתם ותמורותיהן כיוצא בהן. המשנה מביאה דוגמה אחת של קורבן שגם התמורה שלו וגם הוולדות שנולדים ממנו יש להם דין את אותו הדבר כמו הקורבן המקורי, שזה קורבן שלמים בלבד. אומרת המשנה, ולד שלמים ותמורתן, ולדן, התמורה שלהם והוולד גם, הוולד של הבהמה, וולד ולדן, גם הנכד, אם אפשר לקרוא לזה ככה, עד סוף כל העולם, הרי הן כשלמים, מקריבים אותם כמו קורבן שלמים, וטעונים צמיחה, כמו שאדם מקריב את השלמים המקורי שהוא נשען על ראש הקורבן, לפני הקרבה, ככה גם לגבי התמורה והוולד, ונסחים, נביאים נסחים של יין, ותנופת חזה ושוק, מביאים לכהן את החזה והשוק של הקורבן שלמים והוא מניף, ואז מביאים את זה לכהן בתור מתנות כהונה, כמו קורבן שלמים רגיל. שואלת הגמרא, כיוון דתנא ולדן וולד ולדן, אז אני כבר מבין שזה עד סוף כל הדורות. מה מוסיפים ארבעת המילים עד סוף כל העולם? למה לי? עונה הגמרא, תנא דידן שמי לרבי אלעזר דאמר, שתקנו שוולד שלמים לא יקרב שלמים, אלא ילך למיטה. זה רבי אליעזר בהמשך. ואמר לי, תנא דידן, אז אמר לו התנא שלנו, ככה אתה אומר רבי אליעזר,
דין של של הדין של ולד שלמים שהולך למיטה ולא מקריבים אותו? מה פתאום? לא מבאי בוולדן וולד וולדן, זה לא מדינה, אני לא מודה לך שהם הולכים למיטה, אלא אפילו עד סוף העולם לא מדינה לך, אלא כל הוולדות עד סוף העולם יש להם דין של שלמים לכל דבר ומקריבים אותם כשלמים. שאלת הגמרא מנען, מי להם, איפה אנחנו לוקחים את זה של, שתמורה של ולד שלמים קרב כמו שלמים? נתנו רבנן, כן, תמורה וולד שלמים קרבים כשלמים. אנחנו מביאים לזרעיה מברייתא, ובשביל להבין את הברייתא נציין את הפסוק בשלמותו לפני כן. הפסוק אומר בספר ויקרא, פרשת ויקרא, ואם זבח שלמים קורבנו, מדברים פה על קורבן שלמים, אם מן הבקר הוא מקריב, אם הוא בא להקריב קורבן מבקר, שברים, עגלים, אם זכר, אם נקבה, תמים יקריבנו לפני השם. מאוד מעניין. האם מקריבים קורבן מזכר, או מנקבה, או משניהם? אם לא אומרים שזה זכר, או שזה נקבה, אני מבין שזה שניהם. אם רוצים להגיד דווקא זכר, אפשר להגיד אם זכר יקריב. רוצים להגיד שזה נקבה, תגיד נקבה. אבל כאן מעניין, זכר, אם נקבה. שמה צריך להגיד את זה? פשוט שמתכוונים גם לזכר וגם לנקבה. אז יש כאן למעשה ארבעה מילים מיותרות. אם זכר, אם נקבה. מביאה הגמרא מהמילה זכר המיותרת, אם זכר, אם נקבה. המילה זכר המיותרת מביאה הגמרא בברייתא, לרבות את הוולד של שלמים שהוא קרב כמו שלמים. שואלת הגמרא, ועל הדין הוא, אפשר ללמוד את זה גם בלי הלימוד דרך סברה. ומה תמורה שאין גידולי הקדש? תמורה זה לא נולד מהקורבן בעצמו, אלא לקחו את הקדושה של הקורבן ואמרו שזה יעבור לבהמת חולין. בכל זאת, קרבה, כמו שנראה בהמשך, מאיפה לומדים את זה? אז ולד שגידולי הקדש אינו דין שיקרב? מה צריך בשביל זה? פסוק מיוחד. עונה הגמרא, מה לתמורה שיש בה צד חמור יותר מאשר ולד, שכנוהגת בכל הקודשים? כל הסוגי קורבנות אפשר לעשות תמורה. תאמר בוולד שאינו נוהג בכל הקודשים, הואיל ואינו נוהג בכל הקודשים, אינו קרב. הייתי חושב שאי אפשר להקריב את הוולד הזה. תלמוד לומר זכר לרבות את הוולד. בסדר. עכשיו, מה לומדים מהמילה נקבה שכתובה בפסוק? לרבות התמורה, שתמורת שלמים קרבה כמו שלמים. אין לי אלא תמורת תמימין וולד תמימין. עד עכשיו למדנו מזכר ומנקבה שוולד ותמורה של קורבן שלם קרב שלמים. ולד בעלי מומין. הכוונה שקודם הקדישו את הקורבן, ואחר כך נהיה בו מום, ואז יש בו קדושת הגוף, עדיין לא הספיקו לפדות את הקורבן הזה, ונולד לו ולד, ותמורת בעלי מומין, פה מדובר, בתמורה מדובר אפילו שהתמורה נפדתה, לא משנה, עצם זה שעשו תמורה בבימה אחרת, מאיפה אני יודע מניין שהם קדושים, הגמרא תבהר בהמשך האם גם מקריבים אותם, תלמוד לומר, המילה אם זכר, לרבות ולד בעלי מומין, שגם הוא קדוש. אם נקבה, המילה אם באה לרבות תמורת בעלי מומין, שגם היא קדושה. אמר לרב ספרא לאביי, והיפוך ענה, אולי נאמר שהמילה זכר באה ללמד לתמורה, והמילה נקבה באה ללמד לוולד. כי בהתחלה אנחנו כרגע אנחנו מבינים שהשאלה היא רק על המילה אם. השאלה היא רק על המילה אם. זאת אומרת, מה שכתוב לגבי זכר את המילה אם, למה אתה אומר שאתה מדבר על העניין של ולד? אולי נגיד שאתה מדבר על העניין של תמורה. ומה שכתוב לגבי אם נקבה, מי אמר שאתה מדבר על תמורה? אולי נגיד שאתה מדבר על ולד. הגמרא הבינה שהשאלה היא על המילה אם. מי אמר שזה מדבר על ולד וזה מדבר על תמורה, שאתה מרבה בעלי מומים, ולד ותמורה מהמילה אם. של זכר ושל נקבה. הנקודה של השאלה היא כמובן כאן, בסך הכל, מי אמר לך שמהמילה אם שכתובה על זכר מרבים ולד של בעל מום, והמילה אם של אם נקבה מרבים תמורה של בעל מום, של קורבן בעל מום. עונה הגמרא, מסתבר במקום שנתרבתה תמורת תמימים, נתרבתה תמורת בעלי מומין. מאותו מקום שאתה מרבה תמורה של תמימים, של קורבן שלם, דהיינו ממה שכתוב נקבה, משם אתה מרבה מהמילה אם נקבה, מהמילה אם ששם, שכתובה שם, משם אתה לומד לגבי תמורה של בעל מום, נתרבתה תמורת בעלי מומין.
אמר לי אז רב ספרא, אמר לו, מי כאמין עליך להיפוך רק את המילה אם זכר ואת המילה אם נקבה? אני לא התכוונתי לשאול אותך רק על המילה הראשונה. ענה, כולי קרא כאמינה. אני שואל על כל הלימוד, למה אתה לומד מנקבה? אם או נקבה, לא משנה איזה מבין שתי המילים, למה אתה לומד על תמורה ומזכר, אם וזכר, אתה לומד על, על ולד של שלם, של בעל מום, אבל למה אתה לומד מזכר לולד ומנקבה לתמורה? אימא, זכר לרבות את התמורה, נקבה לרבות את הוולד. אז אמר לי, הבעיה ענה לו, ולד לשון זכר משמע. מציאות, ולד זה לשון זכר. לכן אני לומד את זה מהמילה זכר. לעומת זאת, תמורה, לשון נקבה משמע. לכן אני לומד את זה מהלשון, ממה שכתוב נקבה. למדנו למעשה שוולד של בעלי מום קדוש. נשאלת השאלה, למה היא הלכתה? האם מקריבים אותו? למה הוא קדוש? הרבנו גרשום נוקט שזה גם מדבר על העניין של תמורה. למדנו שתמורת בעל מום קדושה. השאלה לגבי איזה עניין היא קדושה, האם גם מקריבים אותה? אמר שמואל, לקרב, כמו קורבן שלמים רגיל. ועליבד רבי אלעזר, שהוא אומר בדף י"ח עמוד ב', שבאדם מקדיש לקורבן עולה, במקום זכר כמו שבדרך כלל צריכים להקדיש, הוא יקדיש נקבה. אי אפשר להקריב את הנקבה לקורבן. אחר כך נולד לוולד, הוולד הזה הוא זכר, הוא כן קרב בתור קורבן עולה. כך סובר רבי אלעזר. אז גם כאן לגבי ולד של בעל מום, ולד של שלמים בעל מום כן קרב, למרות שהשלמים עצמו לא קרב כי הוא בעל מום, אבל הוולד שלו אין לו את הבעיה הזאת כי הוא שלם, הוא קרב כשלמים. למה עוד את אימה? לא היית יכול לומר, כי כאמר רבי אלעזר, עולה, מה שדיבר רבי אלעזר, שלמרות שהאימא לא ראויה לקורבן כי היא נקבה, אבל הוולד כן יהיה ראוי לקורבן כי הוא זכר, זה דווקא נאמר שם, דאיק השם עולה על אימו, כי יש שם של עולה על האימא גם כן, על נקבה יש גם מציאות שהיא תהיה קורבן עולה. מתי? כשמביאים עולה מהאוף. אבל הנבלדות, ולד של בעל מום, הרי אף פעם לא קרב בעל מום, קורבן. לא קרבי, הייתי חושב שגם פה הוולדות לא יקרבו, ולדות של שלמים. כמה שמלן הברייתא, שרבי אלעזר סובר גם לגבי ולד של בעל מום, שהוא קרב על גבי המזבח. ברפדה אמר, מה שכתוב בברייתא, שוולד של בעל מום קדוש, הכוונה רק לראייה, שהוא הולך לראות עד שיהיה בו מום, ואז יהיה אפשר לבדות אותו. וליבד את דברי הכל, זה גם לפי דעתם של רבנן. הרי הם חולקים בוולד של קורבן עולה, הם לא מסכימים עם רבי אלעזר, שהוולד של קורבן עולה קרב. אבל פה הם מודים בכל אופן, גם פה וגם שם הם מודים בכל אופן, שהוולד הזה יראה עד שיהיה בו מום. אז אותו דבר גם פה, לגבי ולד בעל מום, יראה עד שיהיה בו מום ויפדו אותו. אומרת הגמרא, ועלי בדברי הכל בסדר, אומרת הגמרא, התמר. התמר נמי, כך גורסים פה. רבא אמר, שמה שהכוונה שהוולדות יהיו קדושים, וולדות של בעל מום, הכוונה לקרב, ולי בדי רבי אלעזר. רב פאפה אמר מה שהכוונה שהם יהיו קדושים, זה רק לראייה, ולי בדי דברי הכל, כמו שהסברנו בתירוץ של ברפדה. עד כאן השיעור על דף י"ז.